בוקר טוב יוסי, שומעים אותי? אני שומע. אבל הקהל לא שומע, שומע. כן. בוקר טוב, תודה שהגעת לכנס שלנו. קודם כל, מה שלומך? מעולה, מעולה, ראיתם. יפה, אז בוא תספר לי מה חדש עם הקידוח. יש לך בשורה? הולך להיות משהו מחר, מעניין? כן, אתם עדים למעשה, ראיתם כאן, אנחנו כבר למעלה מ-90% סיימנו את הקמת פרויקט לוויתן, פרויקט התשתית הכי גדול בישראל אי פעם שבוצע על ידי השוק הפרטי, ללא מימון ממשלתי, ללא תמיכה ממשלתית, ולמעשה מחר אנחנו מסיימים את הנחת הפלטפורמה, ראיתם כבר את מחצית הדרך שם, כך שלמעשה, כפי שאמרנו מלכתחילה, היעד שלנו היה להזרים גז למשק הישראלי לפני סוף שנת 2019, ואנחנו קצת מקדימים אפילו את היעד המקורי שלנו של דצמבר. אז כן, ישראל, ירדן, כלומר, מצרים. כלומר, הגז יהיה לפני דצמבר? זה כרגע הלוח זמנים שלנו, וישראל, ירדן, מצרים התחילו לקבל גז טבעי מלוויתן כבר לפני סוף השנה הנוכחית. זה באמת בשורה. אתה לא מוטרד מההפגנות ומהמחאות של תושבי חוף דור או אנשי איכות הסביבה, מהנזק לסביבה שעלולה לגרום מיקום הפלטפורמה 10 קילומטר מהים. איך אתה מרגיע אותם? זה אחד הדברים שאני חושב שהבעיה הכי גדולה בהם זה בעיקר הנימבי, בהיבט של שלא יהיה באזור שלי. כי אם אנחנו מסתכלים על מה שהגז הטבעי הביא למשק הישראלי, צמצם את הפלטות בצורה דרמטית. עברנו מייצור חשמל, בעיקר מסולר, מזות ופחם, לרוב הייצור בגז טבעי, ויש לנו עדיין לאן לשאוף ולהפחית עוד פחמיות. אז הגז הטבעי מלוויתן יפחית בצורה דרמטית את הסיפור של פלטות או זיהום האוויר בצורה ממש דרמטית. אם אנחנו מסתכלים על התהליך של אישור התמ"א ללוויתן, אז רק שתבינו את סדרי הגודל של לוחות הזמנים של פרמיטינג בישראל. ב-2010 התחילה, 2009 התחילה המועצה הארצית את הדיונים של היכן לפתח, סיימה אותם ב-2016 אחרי עשרות יועצים, אין ספור דיונים, זאת אומרת אנחנו למעלה מ6 שנים של דיונים, ולאחר מכן בגצים וכו'. אני חושב שספרנו למעלה מ-30 עתירות מסוגים שונים, בגץ, מנהלי וכולי, שנדחו. ובסופו של דבר, כן, מדינת ישראל בחרה את האלטרנטיבה הטובה והבטוחה ביותר והאמינה ביותר מבחינת הספקה, שגם תיתן מענה לביטחון האנרגטי של ישראל וגם תשפר בצורה דרמטית את איכות הסביבה בישראל. אז אתה מרגיע אותם, את המוחים. בוא נאמר ככה. דיברת על פחם. קודם כל, מה היקף המאגר במונחי BCM, שזה השטח שלו, כמה עומד? 600-650? לוויתן הוא כרגע קצת פחות מ-620 BCM, כדי לסבר את האוזן לאנשים. בוא תסביר כמה שנות אנרגיה זה יכול לספק למשק הישראלי. זהו, כדי לסבר את האוזן לאנשים שככה פחות חיים את התעשייה, אז המשק הישראלי צורך או צרך שנה שעברה כ-11 BCM. אז יש לנו את לוויתן עם למעלה מ-600 BCM, יש לנו את תמר עם כ-300 BCM, יש לנו פה עשרות שנים של ביטחון אנרגטי. ישראל היא עצמאית לחלוטין בייצור אנרגיה. אגב, זה אמור להוביל את קובעי המדיניות בישראל לא רק להעלים את כל מה שהוא לא גז טבעי, פחם וכולי, מייצור החשמל, אלא גם לדחוף רכבים חשמליים ורכבים CNG ולהחליף דלקים נוזליים. כי אנחנו בעצם בכך נהיה עצמאים לחלוטין באנרגיה כחול לבן על כל הגזרות של צריכת האנרגיה בישראל. אז בוא תסביר לי, למה לא עושים שימוש מואץ בגז שהוא הולך להיות המשאב הטבעי הכי חשוב לנו? קודם כל בהמרת תחנות כוח מפחם לגז, דבר שני בהנעת מערכת התחבורה בגז, דבר שלישי חיבור מפעלי התעשייה, שזה הדבר הכי חשוב לגז. כן, נחלק את התשובה ונתחיל ככה בפחם. תראה, יש איזו איוולת נוראית
ברמת מקרו-כלכלה של מדינה, ואני גם הייתי בעבר במשרד האוצר, היום מדינת ישראל מקבלת מהגז הטבעי כ-50% בין תמלוגים ומיסים. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על שלב א' של פרויקט לוויתן בלבד, לאורך שנות הפעילות שלו, הוא יכניס למדינה במיסים ותמלוגים כ-250 מיליארד שקל. עכשיו, אם אתה היום לוקח את הגז הטבעי, הוא גז שלנו, משלם 50% תמלוגים ומיסים למדינה, מדינת ישראל היום מתמרצת ייצור בפחם, כי פחם שמייבאים מחול, לא משנה אם זה דרום אפריקה או קולומביה, משלם קרוב לאפס מס. אתם שומעים? הפחם המזהם שפוגע בבריאות שלנו ובאיכות האוויר שלנו משלם אפס מס, וגז טבעי כחול לבן משלם 50%. וזה איוולת שלא רק שהיא חייבת לתקן, היא גם כלי. היא מכשיר שיאפשר בין היתר למדינת ישראל, ואני מקווה שהממשלה הבאה תידרש לזה מיד, שר האנרגיה הנוכחי ממש דוחף בכיוון, אבל בסופו של דבר צריך גם ליישם, זה מכשיר שגם יעזור לצמצם את הגירעון. מדובר פה על הכנסה נוספת בשנה, אם אנחנו מעלימים את הפחם של למעלה ממיליארד שקל כל שנה. אז העניין הזה, אני חושב, זה אחד הדברים הראשונים במסגרת לייצר צמיחה, לצמצם גירעון ולתקן כשלי שוק מבחינת משק האנרגיה, שהממשלה החדשה תידרש לו. זה בהיבט של הפחם. בהיבט של התחבורה, דיברנו על זה, מעבר לא, אני רוצה למקד אותך. כן. לפני שנה החליטה הממשלה להקים 40 תחנות תדלוק CNG בגז נוזלי דחוס עבור מסעיות וכלי תחבורה מסחריים אחרים. איפה זה עומד? למה לא ישמו את זה עדיין? שאלה טובה. אני חושב שהבעיה העיקרית שלנו היא לא הרצון. כי כפי שאתה אומר, מדינת ישראל הקצתה 100 מיליון שקלים להקמת תחנות תדלוק של גז טבעי נוזלי. אגב, כל מי ש הסתובב באירופה, ארצות הברית, במדינות OECD, יראה תמיד על האוטובוסים, CNG ועל רכבים פרטיים ואפילו על מסעיות. ומדינת ישראל הקצתה את המשאבים. אנחנו תקועים בוועדות תכנון. בסוף שם נתקעים הדברים. כי הוועדות תכנון המקומיות, הם לא כזה, זה משהו חדש, הם לא מבינים את זה מספיק, ואז מספיק שהבירוקרטיה הזאת לוקחת 3-4 שנים וצריך עוד יועצים ועוד בדיקה ועוד כזה, וזה נתקע. עכשיו שנבין, אם מדינת ישראל עוברת לשימוש בתחבורה, בגז טבעי או בחשמל, אגב מבחינת מדינת ישראל זה אותו דבר, כי רוב יצור החשמל יהיה בגז טבעי, אנחנו בעצם מעבר לזה שאנחנו מפחיתים את התלות ביבוא דלקים, ואנחנו עצמאים אנרגטית מבחינה גיאופוליטית, אנחנו מפחיתים דרמטית את זיהום האוויר ואת התחלואה בישראל. כי מי שמדבר על בריאות ועל בתי חולים ושאין מספיק מקום, תחשבו עכשיו שנוציא אלמנט מאוד מרכזי בגרימת תחלואה בישראל, הזיהום האוויר, במיוחד במרכזי הערים, ונצמצם אותו דרמטית. יש פה כלי שאם ידעו לעבוד איתו נכון, הוא יכול לשנות בישראל לא רק את ענף האנרגיה, הוא יכול לטפל גם בצמיחה וגם בצמצום תחלואה. בוא אני אציע לך פתרון, למה זה לא קורה? אתה הרי הגעת מהאוצר, אתה יודע מה קורה שם. הכנסות ממיסוי בנזין בלבד, הם 20 מיליארד שקל לשנה, משהו כזה, מה שאני זוכר. לא מדבר על מס מכוניות. יותר. אז אולי האוצר לא רוצה לוותר על הפרה הזאת, שמניבה לו כל שנה את ההכנסות האלה. טוב, אני לא יכול להתווכח איתך, אבל אני חושב שזה בדיוק העניין של איפה שמנהיגות יכולה לעשות את ההבדל. כי עכשיו, יש מצד אחד פרה שואבת של המס על בנזין שכולכם משלמים על הדלק כל יום. אבל המס הזה יתחלף ברגע שאתה עובר לגז טבעי, א' במיסוי על גז טבעי, שיהיה לו אקסלרציה והאוצר יקבל יותר, אבל בהפחתה של תקציבים שאתה צריך לתת עכשיו כדי להקים עוד בתי חולים, או כדי בעצם לטפל בזיהום אוויר במרכזי ערים, תשתיות וכו' וכו'. אז בסופו של דבר זה באמת שאלה של מנהיגות ומנהיגות ארוכת טווח. אני, תראה, אנחנו עובדים לא מעט במצרים, ובמצרים אפשר לראות פריסה של למעלה מ-3,000 תחנות תדלוק בגז טבעי. לא מעט רכבים. עזוב את זה, חימום וקירור ביתי. כולנו משתמשים היום, נניח בחימום, אני מאזור ירושלים, משתמשים או בסולר או בעצים להסקה או בחשמל. יש למעלה מ-2 מיליון בתי אב
במצרים, איסטנבול, העיר הכי צפופה בעולם, שמחוברים ישירות לגז טבעי, מעבר לנצילות האנרגטית, זה מוריד את העלות ב-40% ומצמצם פלטות. מנהיגות, מנהיגות, מנהיגות. וזה מה שיכול להוביל אותנו לשלב הבא בתעשייה הזאת. זה נחכה לממשלה הבאה. בכל זאת אני רוצה להגיע לאחד הנקודות הכי בעייתיות מבחינת מתווה הגז, שכמעט פוצץ אותו, וזה המחיר שאתם גובים ליחידת MBTU, שזה יחידה שמחשבים את מחיר הגז, שזה גבוה מ$5 ל-MBTU. אומרים שהמחירים הממוצעים, לפחות בארצות הברית, הרבה יותר נמוכים. השאלה אם לא דפקתם פה במרכאות את חברת החשמל, ומשלמים מחיר גבוה, ואנחנו צרכני החשמל, זה מתגלגל עלינו בסוף. תראה, זה דיון שמאוד קשה להתמודד איתו, כי בסופו של דבר, כשאתה שואל מישהו האם הוא מוכן לשלם על זה שקל או חצי שקל, תמיד הוא ירצה פחות, וזה מאוד קשה להתמודד איתו. אבל בדיון הזה הכי נוח לי ללכת לעובדות. ואם אני מסתכל, ניקח את שנת 2018, שנה המלאה האחרונה, ממוצע המחירים באירופה, כולל מדינות כמו הולנד, שיש להם גז טבעי רק שלהם, הם לא מייבים, הם מייצאים, יש להם המון מקורות גז טבעי עצמאיים, היה מעל $8 ל-MMBTU. אצלנו, כפי שהזכרת, קצת מעל $5 ל-MMBTU. אם אני מסתכל ברמה האזורית, המחירים בישראל הם מאוד מאוד אטרקטיביים. אבל צריך לזכור דבר אחד. מחיר הוא בסוף תוצאה של עלות. איך בודקים אם המחיר סביר או לא? בודקים בסופו של דבר אם הפרויקטים שלנו כאן בישראל עושים תשואה שהיא חריגה מהתשואה המקובלת בתעשייה באופן גלובלי. בואי נגיד לך משהו. הדוחות הכספיים של נובל אנרג'י, שהם השותפים שלכם, מראים שקידוח לוויתן ותמר הם הכי רווחיים מבחינתם, מבחינת הפרויקטים בעולם. אתה יודע, אבל איפה... כלומר, יכול להיות שזה המחיר. אתה יודע איפה הבעיה? הבעיה היא בקריאת דוחות כספיים במובן הבא. אם אתה מסתכל על פרויקט לוויתן, פרויקט תמר, לא סוד, אנחנו חברות ציבוריות, פרויקט תמר התשואה שלו היא בערך 20% כפרויקט לפרויקט מים עמוקים. הוא בשליש התחתון של תשואת פרויקטים בעולם, פרויקט לוויתן בערך 19%, 18.5%, קצת אחרי לוויתן ברמת התשואה. במובן הזה אנחנו במחיר סופר אטרקטיבי. עכשיו, איפה הטעות? כי כשמסתכלים על הדוח של נובל, רואים את האופקס השנתי ואומרים, וואו, רגע, הם מוכרים ב-5, אבל עולה להם $0.5 להפיק. אתה יודע מה שוכחים? שוכחים שמה-5 מורידים $2.5 מס, 50%, ושוכחים שעלה לנו $4 מיליארד להקים. עכשיו צריך להחזיר את זה. אז אם אתה מסתכל בסופו של דבר על הפרויקט הזה, אתה תראה שאתה מגיע ל-20% תשואה, שאתה בשליש התחתון של הפרויקטים הגלובליים. מדינת ישראל, בוא נלך לעובדות. מיום תחילת ההפקה של תמר, מדינת ישראל חסכה 45 מיליארד שקלים לעומת דלקים אלטרנטיביים, סולר, מזוט ופחם. כך את עלות הייצור של חברת חשמל ב-2012, אוקיי? מכניסת הגז הטבעי חתכנו במחצית את עלויות הדלקים של חברת חשמל. עכשיו, לא רואים את זה. למה לא רואים את זה? כי אם לא היה גז טבעי, המחיר חשמל היה עולה 40%. אבל גם ככה הוא עולה. גם ככה הוא עולה. אם אתה מסתכל אם אתה מסתכל מ-2012 עד היום, הגז הטבעי הביא לירידת מחיר החשמל. כי איך שנכנס תמר, ירד מחיר החשמל ב-2014, אחרי שהייתה שנה מלאה של תמר, כן, ירד ב-16%. אחרי שהוא עלה ב-30%. אבל, לפני אבל, תמר. נכון, לפני תמר. אז לא, תחשוב לא, מה בוא, היה בוא, קורה אם לא היה ממשיך הגז הטבעי. הבטיחו לנו תמלוגים של איזה 450 מיליארד שקל מקידוחי הגז. איפה זה עומד? מתי נתחיל לראות את הכסף? כמו שאמרתי, זה קורה עכשיו. זאת אומרת, אם אני מסתכל רק על תמר, שולם כבר בפועל למעלה כ-4.5 מיליארד שקל תמלוגים, לוויתן מתחיל עכשיו, תמלוגים ומיסים, אני אחזור על זה, רק ממאגר לוויתן שלב א', זאת אומרת, מחצית מהמאגר צפויים להיות למעלה מ-200 מיליארד שקלים למדינת ישראל. יש פה כלי דרמטי, עזבו אותנו. תסתכלו, כל אחד מכם אני ממליץ לכם, לכו לדוחות חברות הדירוג שמדרגות את מדינת ישראל, פיץ', מודיס, S&P, ואתם תמצאו שם שמאגר תמר תרם
אחוז אחד לצמיחה בישראל מתוך כממוצע של 3%, אחוז אחד, 30% מהצמיחה במדינת ישראל מיוחס לתמר. הם מסתכלים על לוויתן, הדוח האחרון שיצא של פיץ', אומרים שם כניסת מאגר לוויתן תתרום אחוז לצמיחה בישראל. לא הכניסה של מאגר לוויתן, אגב, היינו במיתון. זה לא אני אומר, זה הם אומרים. אז צריך להיצמד לעובדות. היכולת להיאבק בקריאות פופוליסטיים היא מאוד מוגבלת אם לא נצמדים לעובדות. יוסי, הייתי יכול לשבת איתך עוד שעות כמו שאתה יודע, אבל הזמן עזר לנו. אני רוצה להודות לך. בהצלחה לך, לקבוצה ולכל משק המדינה. תודה לכם. אמרו לי שאני אתנחת אחרי הצהרות. אנחנו פה רק מציגים מעשים. אז תודה לכם על ההזדמנות. תודה.